פיוטרנט זאת בעצם מערכת שיווק שותפים הכי משוכללת והכי מתגמלת שיש היום באינטרנט. מה זה שיווק שותפים? אני אסביר לכם. מערכת שיווק שותפים, או כמו שהיא נקראת באנגלית, אפילייט, זאת מערכת שנותנת לך עמלה, או כמה אחוזי רווח, על כל אדם שתשלח ויקנה מוצר או שירות מסוים, דרך הקישור המיוחד שקיבלת מאותו חברה, ושלחת לו. נראה כמה דוגמאות. אז מה זה בעצם מערכת שותפים? או קישור שותפים. אז למעשה כל אתר היום, כל אתר שמכבד את עצמו היום, נותן את האפשרות ללקוחות שלו להביא עוד לקוחות. משהו מעין חבר מביא חבר. למעשה בכל אתר היום, כל אתר מרכזי גדול, כמו אמזון, איביי, אלי אקספרס ואחרים, אפשר תמיד לגלול למטה, באתר עצמו. יודעים עד למטה, למטה, למטה. ופה יש מקום שנקרא אפיליאט, become an affiliate. פה אתם רואים זה מסומן. כשאני לחץ על הכפתור הזה, בעצם זה יעביר אותי למקום שבו אני יכול להכניס פרטים אישיים שלי. אמזון מבקשים גם פרטי בנק ואימות חשבון וכל מיני דברים, אבל למעשה עוד לרוב רוצים רק פרטים. לאחר שאני אעבור, אלחץ לכפתור של Become an Affiliate, אני אוכל להצטרף למערכת, לפרסם איפה שאני רוצה את הכישורים שאני אקבל, ולקבל כסף על כל קנייה שמישהו יעשה. זאת אומרת, כל מי שילחץ על הכישור שאותו אני אפרסם, יגיע לאמזון, יקנה מוצר, אני אקבל 4%, 6%, תלוי, משתנה בין המוצרים השונים. אותו דבר יש למשל באיביי, גם כן גוללים פה למטה, יורדים עד למטה, רואים פה, אפילייט. הנה, זה תוכנית השותפים של איביי, Welcome to eBay Partner Network, זה נקרא שותפים, פרטנר, אפילייט, שזה כמה שמות. שוב, אני יכול להירשם פה, למצוא מוצר, לעשות לו לשתף אותו ולקבל כסף על כל מי שיקנה מוצר דרך הקישור שלי. גם באלי אקספרס, אני יורד פה למטה, זה תמיד נמצא בתחתית האתר. יורד פה למטה, תוכנית השותפים. שוב, להירשם למערכת, לקבל קישור מיוחד, לפרסם אותו, כל מי שיקנה מהקישור הזה, אני אקבל על זה אחוזים מסוימים, משתנה בין המוצרים השונים. הנה אתר נוסף, מלא, מלא, לא יודע, לא מכיר כל כך את זה. שוב, הם קוראים לזה פה חבר מביא חבר, מלא פרטי חבר מעוניין להתחיל ללמוד, במידה והחבר ירשם ללימודים מרכז אקדמיים, אתה תזכה במלגה של 500 שח, והוא יקבל מלגה של 1,000 שח, בסדר? אז בנושא זה חבר מביא חבר, שוב פעם, אני מביא מישהו שקונה את המוצר הזה, ואני מקבל על זה רווחים מסוימים. הנה עוד אתר, הקשרים שלכם שווים כסף, חבר מביא חבר, פה אפשר להגיע ל-4,000 שקל אפילו לקבל. יש פה תקנון, אתה מביא מישהו, מקבל 4,000 שקל. עוד מערכת שותפים בצורה, פשוט בגרסה אחרת, באופן אחר, לא ממש מקבלים קישור, אלא יותר צריך ממש לדבר עם אנשים ולהביא לפה אנשים. אני מביא לקוח ואני מקבל כסף אם הוא מצטרף, משלם, קונה. מערכת נוספת של שותפים, תגמול בגין הפניית חבר מביא חבר, הינו 1,000 שח. ופה אתם נותנים בשוברי קנייה, לרוב מקובל בעולם שמקבלים על זה כסף. לא שוברים, אבל ככה הם נועשים, מותר להם. פה יש פה איזשהו אתר שמפרסם את האתרי שיווק שותפים הכי משתלמים שיש בעולם. זאת אומרת, שקבלו סכומים כסף הכי גדולים עבורם. קצת עיינתי פה, קצתי פה דברים מעניינים. למשל, יש שיווק שותפים של אתרים של אחסון אתרים. תכף ראיתי פה משהו, דרון אפילייט. זה יכול לשווק, דרון זה מזלטים, כן? כמו שזה נשמע, יש מזלטים פרטיים גם בעולם. אני רואה את זה פה, ראיתי פה גם כן שיווק של יחטות. הנה, אקזוטיק קאר, השכרת רכבי יוקרה. תזכיר למישהו, תגרום שמישהו, תקבל קישור, תגרום שמישהו יזכור איזה פרארי או פורש, תקבל אחוזים רווחים, לא יודע כמה. ג'ט, אפילייט, מישהו שיקנה מטוס פרטי דרכך, תקבל אחוזים. ראיתי פה גם יחטות, אתה יכול לקבל 8,000 דולר אם אתה גורם למישהו לקנות יחטה. עוד אתר שמרכז את כל החברות שותפים הכי גדולות בעולם. אדפיש מוכר, אדסמארט מוכרים, אמזון, יש פה את, ראיתי פה גם את קליקבנק, הנה זה למשל קליקבנק, יש גם ג'ייוויזו ועוד אתרים נוספים, הם מוכרים, הם משווקים מוצרים דיגיטליים בלבד, PDFים, קורסי וידאו, מאמרים, כל מיני דברים שאפשר לשלוח אותם באינטרנט, לא מוצרים פיזיים, יש פה אלפי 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 מוצרים, מכל הסוגים, כל הסגנונות, יש פה לפי חלוקה, אומנות, טלוויזיה, בישול, משחקים, כל, בריאות, לבית. עכשיו, כל מוצר, למשל, אני, נגיד למשל, אני רוצה לשווק את המוצר הזה, בסדר? אז אני רוצה לשווק אותו,
אני מקבל קישור מיוחד שהוא רק שלי. הנה הקישור. את זה אני מפרסם. מי שילחץ על הקישור הזה, בסדר? יגיע למוצר הזה, בסדר? ואם הוא יקנה את המוצר הזה, לא יודע משהו, לא עניינתי בזה, אבל אם הוא יקנה את המוצר הזה, אני אקבל $28.77. לא רק יש גם אפשרויות לקבל עוד כסף במקרה שהוא ממשיך אחרי זה, יקנות עוד מוצרים, או שאם הוא עושה מנוי כל חודש, כל מיני אפשרויות, בסדר? זה בגדול כל הרעיון של שיווק שותפים. אני מפרסם מוצר של מישהו אחר, מי שקונה את המוצר הזה, אני מקבל כסף. אז כפי שהראינו בדוגמאות של כל האתרי שותפים, גם פיוטשנט למעשה זה אתר שיווק שותפים לכל דבר. כאשר אתה תשלח למישהו את הקישור שותפים שלך לפיוטשנט, והוא יקנה חבילת מדיה, שזה בעצם המוצר, אתה תתוגמל, תקבל כסף. כמו שראינו באיבי, אני שולח למישהו קישור שותפים, מישהו קונה עכשיו נעליים או פלאפון, לא משנה מה, ואני מקבל אחוז מסוים מרווחים. גם בפיוטשנט אני שולח קישור שותפים שיש לי לאנשים, מי שמגיע לפיוטשנט וקונה את המוצר, אני מקבל אחוז מסוים של רווח. אבל בפיוטשנט יש משהו מאוד מאוד מיוחד שאין בשום מערכת שותפים אחרת בעולם. בפיוטשנט אתה תקבל עמלה לא רק על קנייה של מישהו שהגיע מהקישור שלך, אלא גם על קנייה שמישהו עשה מקישור של מישהו אחר ברשת. כן, כן, ממש ככה. מישהו אחר שלח את הקישור שותפים שלו, לקוח הגיע לפיוטשנט מהקישור של מישהו אחר, וגם השולח של הקישור, וגם אתה תקבלו עמלה. נסביר בהמשך איך זה קורה באמת. אז איך למעשה זה פועל כל המערכת שותפים של פיוטשנט? לקוח שהגיע מהקישור שותפים שלך, הוא רוכש חבילת מדיה, שזה למעשה נקודות מדיה, או מנוי. זה המוצר. המוצר הוא חבילות מדיה. חבילת מדיה. עם הנקודות מדיה האלה, הוא יכול לקבל שירותים שונים של הרשת. בניית דפי נחיתה, בניית אתרים, שמירה בענן, קניית מוצרים פיזיים, עוד הרבה הרבה מוצרים. יש 18 פלטפורמות שבהן פיוטשנט מכניסה רווחים מהן, בחלקן אתה יכול לשלם עם הנקודות מדיה שקנית. כל חבילת מדיה למעשה היא שווה כסף. שימו לב, זה לא השקעה. אנחנו לא משקיעים בפיוטשנט כסף. אנחנו לא קונים מעמד דמיוני, זה לא קניית מעמד או מדרגה, ממש לא. זה ממש כסף. אני משלם כסף, מקבל חבילת מדיה. ואני יכול להשתמש עם חבילת מדיה הזאת כדי לשלם איתה עבור המוצרים השונים שיש בפיוטשנט. שוב נדגיש, בפיוטשנט לא משקיעים כסף כדי להרוויח. כן, כן, ממש ככה, לא משקיעים כאן כלום. אין כאן השקעה כספית, אלא רכישת מוצר. אז הנה, חיפשנו בוויקיפדיה השקעה. וויקיפדיה מסביר לנו ככה, מה זה השקעה? הכנסה פירותית, כן, שיש תשואה, כלומר הכנסה שוטפת מפירות ההשקעה, כגון שכירות, דיווידנד או ריבית. זאת אומרת שאני משקיע במוצר מסוים ורוצה להרוויח את התשואה שלו, את הריבית או איזשהו רווח מסוים, כמו למשל שאני קונה דירה ומוכר אותה אחרי שנה ב-20% יותר, כן, או קונה עכשיו משקיע בבגדים וקונה המון בגדים ומוכר אותם במחיר גבוה יותר. או אפשרות נוספת, הכנסה הונית, כלומר הגדלת ערכה של ההשקעה, למשל בזכות גידול הביקוש לנכס הזה. כמו למשל דולרים, אני משקיע בדולרים, משקיע ביהלומים, בזהב, מחכה שהערך שלו יגדל, ואז אני מקבל כסף, סכום כסף כשאני מוכר את זה. כל זה נקרא השקעה. אף אחת מההגדרות האלה שעכשיו הגדרנו, לא מתאים למה לפיוטשנט. כמו שאמרתי, בפיוטשנט אתה לא משקיע כלום. אתה קונה מוצר. אני לא משקיע כסף ומחכה שאולי פעם אני ארוויח, או אולי פעם יעלה הערך של משהו. לא, ממש לא. אני קונה מוצר. אתה צורך את השירותים של הרשת. אבל אם אתה גם משווק אותה, אתה יכול להרוויח מזה כסף. והרבה מאוד מאוד כסף. אבל כדי להרוויח כסף בפיוטשנט, אתה צריך בעצמך להיות צרכן. בדיוק כמו שיש מערכות שיווק שותפים, שדורשות דמי חבר כדי שתוכל לשווק אותן. גם בפיוטשנט אתה צריך לרכוש משהו ממוצרי החברה כדי שתוכל לקבל קישור ולהביא עוד אנשים לחברה. אבל בפיוטשנט אתה לא סתם משלם דמי מנוי. אתה קונה חבילת שירותים, חבילת מדיה, שזה למעשה כמו מנוי. הנה, אז נראה כמה דוגמאות של מנויים. מה הכוונה במנוי? אז למשל זה מנוי לקולנוע, בן אדם יכול לקנות מנוי מראש ל6 סרטים, הוא משלם מראש 198 שקל, הוא יכול להיכנס
ושישה סרטים במשך, לא יודע כמה זמן, שבועיים, שנה, לא משנה כמה זמן, אבל הוא משלם מראש. או למשל מנוי לעשרה סרטים ב-310 שקל, בסדר? משלמים מראש על מוצרים שנקבל בעתיד, לא עכשיו. הנה מנוי נוסף, מנוי למשחקי וידאו, משחקי מחשב, משלמים 290 שקל, ויש אפשרות לקבל כרטיס מנוי. הכרטיס הוא מנוי שנתי לרשת שירות של סוני, אז למעשה משלמים מראש 290 שקל, ובמשך שנה שלמה אפשר להוריד עד 24 משחקים. אז כמו שאנחנו רואים, משלמים מראש על מוצרים שנקבל בעתיד. הנה מנוי, מנוי מטמון לרשות שמורות הטבע, מנוי לשנה, מקבלים על איזשהו עיתון, משלמים מראש, מקבלים מוצרים בהמשך. אותו דבר גם בפיוטשנט. אני משלם מראש על חבילת מדיה, ועם החבילת מדיה הזאת אני יכול במשך הזמן, לא מוגבל לשנה, שנתיים, כמו בבתי קולנוע או ברשות שמורות הטבע, לכל החיים. אני אוכל אחרי זה לקנות עם חבילת מדיה שלי, אני אוכל להשתמש לקנות דף נחיתה, להשתמש מערכת מומנטום, שירותי ענן, VIP, בלוג, וידאו מייל, לקנות בבאס 24, הרבה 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 מוצרים שאני יכול להשתמש בהם, בניית אתר גם כן, להשתמש בהם עם החבילת מדיה שקניתי מראש. בסדר? כל זה היה כדי להסביר שלמעשה יש פה מוצר שמשלמים עליו מראש, סכום כסף מסוים, אפשר להשתמש במוצר הזה לאורך בלי הגבלת זמן, ומקבלים את האפשרות להרוויח כסף. כאשר אתה רוכש מנוי לפיוטשרנט, אתה משלם מראש על מוצרים שתקבל בהמשך. בדרך כלל נהוג שמנוי הוא לשנה או שנתיים, אבל בפיוטשרנט אין הגבלת זמן על המנוי. בכל רכישת מנוי, או בשמו המקצועי בפיוטשרנט מטריצה, תקבל יחידות מדיה שאיתם תוכל לקבל, כמו שהסברנו, בניית דפי נחיתה, בניית אתרים, שמירה בענן, קניית מוצרים פיזיים, שליחת וידאו מייל, בלוג, בניית אתר, כל מיני דברים. בדיוק כמו המנוי שרוכשים לרשות שמורות הטבע, או לקולנוע, או לכדורגל, שם אתה רוכש מנוי, משלם מראש סכום לא נמוך בכלל, לפעמים אפילו כמה מאות שקלים או כמה אלפי שקלים, כמו לקונצרט או לאופרה, בתמורה לתשלום מראש שאתה מקבל את האפשרות להשתמש בשירותים ומוצרים שלהם בעתיד. בדרך כלל זה יוצא יותר זול מאשר אם היית קונה בכל פעם בנפרד. גם בפיוטשרנט אתה מקבל אפשרות להשתמש בשירותים השונים עם המנוי שלך בעתיד, רק שזה בלי הגבלה.